שמי מוטי פלדשטיין, כיום אני מכהן כבר שנה שביעית כמנכ"ל קרן קמח. קרן קמח הינה הגוף הגדול והמוביל בישראל בתחום שילוב חרדים ברכישת השכלה ותעסוקה. הקרן נוסדה בשנת 2007 על ידי ילי הון יהודים חרדים על מנת לסייע לחרדים להתפרנס בכבוד על ידי רכישת מקצוע והשתלבות בתעסוקה. עד כה פנו אל הקרן קרוב ל-20,000 איש, מתוכם העניקה הקרן מלגות ללמעלה מ-8,000 איש. קמח הינה שותפה מובילה במאיץ הסטארט-אפים של קמא-טק. הרב פלדשטיין משמש כחבר במועצה המייעצת של התוכנית. כשמוישה פרידמן בא אליי וסיפר לי על התוכנית שנרקמת כרגע בנושא הסטארט-אפים, אני אמרתי לו שעכשיו זה הזמן הכי טוב שהוא בא אליי, מכיוון שבדיוק בימים אלו הקרן סיימה כרגע מחקר גדול על כל הבוגרים שלה. חלק גדול מהבוגרים הם באמת בוגרי הייטק, והם אפילו כבר עובדים בכל מיני מקומות. התהליך הבא, מה שצריך להיות, זה שהם יקימו חברות, ועל ידי שהם יקימו חברות ייווצרו המון מקומות עבודה לציבור החרדי, כמובן יהיו סטארט-אפים. לכן זה גם כבוד למדינה, זה כבוד לנו, ולכן אנחנו כקרן קמח שמחים להיות שותפים ומובילים בתוכנית הזאת, כי זה בעצם אחד האג'נדות שלנו.